עצמי. הנה אני באה לדבר ואני מרגישה מחנק בגרון. המילה הראשונה על ריפוי עצמי שעולה לי זה תשומת לב למה שקורה לי בגוף. אבל לפני זה יש עוד שלב של עצירה ותשומת לב. אז ריפוי עצמי הוא בעצם דורש היכרות עם עצמי עמוקה וצלילה דרך שכבות למעמקים, מעמקים, וזה דורש לקיחת אחריות, וזה דורש אומץ, וזה דורש התמדה ונחישות והקשבה עמוקה, בעיקר פינוי זמן. ובא לי ככה לעשות על זה סדרת סרטונים על כל דבר שהזכרתי פה, שככה הם חלק מהריטריט שיצרתי לי, ריטריט הריפוי העצמי שלי. בדרך החקר הזה שהוא כבר בעצם מה-4/7/21. אני בצלילות עומק דרך סרטן לוקמיה, AML, לוקמיה חריפה מיאלידית, ואחרי החלמה ממנה, בתהליך החלמה ממנה עדיין, כי אני רואה בתהליך הזה כמה וכמה שלבים ושכבות, ואני אספר על זה בסרטונים הבאים. וזהו, ורק ככה להגיד תודה שאתם איתי במסע הזה, וככה שמחה לחלוק את הפנינים שדליתי מהמעמקים, מהמצולות, מהצלילות והעלייה והצלילה והעלייה. סיפורים של אומץ ונחישות ופחד ומערבולות וחוסר ודאות. הרבה, אבל קסם. מפגשים עם צמחים ויצורים כמו פטריות המרפא ופטריות משנה תודעה, כל מיני צמחי חלימה וזמן גם של תרגול והתמדה בתרגולים, תרגולי גוף ותרגולי תודעה, תרגולי גוף עם תודעה והקשבה, התבוננות. אז welcome.